כלי תקשורת מאוד מסוים, שפעם העיד על עצמו שהוא מיועד לאנשים חושבים, המשיך כדרכו לחשוב במקום הקורא וגם במקום הממשל. לשיטתו, או שנלך בדרכו או שנלך לעזאזל. בינתיים, כמו שאתם יודעים, ואני יודע עוד יותר טוב על בשרי, עיתון זה הסתער באותה חמת זעם ונחישות על יעד אחר. הפעם נפלה הזכות הזו בחלקי. אכן, תמיד קינאתי בכל אלה שלעולם אינם טועים. לעולם אינם עוצרים לחשוב אם צדקו, אם לא הגזימו. ואם הניסיון הוכיח שהמיתו אסון סתם. טוב, מה הפלא? הרי אין להם זמן. הם חייבים למהר להמשיך ליעד הבא במסע התיאור שאין לו סוף. כי תמיד יימצאו יעדים חדשים. דברים מאוד מאוד קשים שאני לא זוכרת כמותם שנאמרו על עיתונות בעת האחרונה, וצריך להזכיר, ירון, רק לפני מספר ימים חשפה שרי אריסון באותה הופעה פומבית לפני כלי התקשורת, שבנק ישראל ביקש מבנק הפועלים בעצם את הפרוטוקולים של מהלכי הלוואות שניתנו לשני כלי תקשורת, כשהכוונה היא לעיתון הארץ ולעיתון מעריב, פרוטוקולים של ועדות האשראי של הבנק בעניין ההלוואות לכלי תקשורת, כשבבנק הפועלים מכוונים או רומזים לכך שהתנהלות בנק הפועלים בנושא האשראי לשני כלי התקשורת האלה היא בהחלט הייתה גורם ליחס העוין ששני כלי התקשורת הללו מפגינים כלפי הבנק וכלפי ראשיו. אחד היה דה מרקר, מי השני? העיתון מעריב. שני העיתונים הללו, או שני כלי התקשורת הללו, אנחנו יודעים, נוטלים אשראי מבנק הפועלים. בבנק הפועלים טוענים שהיחס או ההתנהלות שלהם במתן האשראי היא גורם ליחס השלילי שלהם. בנק ישראל אגב תוהים אם בנק הפועלים מטפל באמת באופן ענייני בשני כלי התקשורת הללו. רגע, יעל, לפני שאת משמיעה, אני רוצה, כיוון שאת השמעת את הביקורת של דני דנקנר, יושב ראש בנק הפועלים, על דה מרקר, הדברים המאוד לא שגרתיים שהוא אמר, אני רוצה שנצרף עכשיו את המוציא לאור של הארץ ודה מרקר. תישארי איתנו על קו השידור. עמוס שוקן, שלום. בוקר טוב. לא זכור לי שיושב ראש בנק התבטא באופן כל כך חריף כלפי העיתון שלך וכלפי תקשורת בכלל. אני גם כן מהשרוול לא זוכר דבר כזה, אבל כל פעם יש חידושים. יש לך מה לומר על הביקורת הזו? שאין ספק שהעיתון דה מרקר מצטיין בחיצים שהוא משגר לעבר בנק הפועלים ולעבר דני דנקנר. אני ממש לא מקבל את הניסוח הזה שאנחנו משגרים חיצים. אנחנו עושים תפקיד עיתונאי, ובתקופות שונות יש נושאים שונים שעולים על סדר היום הציבורי, והיום זה ההתנהלות של בנק הפועלים, ואתמול זה היה המתקפות על מערכת המשפט, ובתקופה הקודמת זה היה רפורמות של שר האוצר בנימין נתניהו, ואלה נושאים שהעיתון עוסק בהם בצורה מקצועית ואתית. בעניין הזה עמוס שוקן הוא מביע עמדה אחת בלבד. הוא לא מאפשר, אתה יודע, יש עמדה לעיתון, חד משמעית. א', זה לא נכון, ממש לא נכון. אנחנו פרסמנו את כל חוות הדעת שבנק הפועלים רכש כדי, מכל מיני פרופסורים וכדי שיחזקו את עמדתו. כל הדברים האלה קיבלו ביטוי מוצנע אולי. ממש לא מוצנע. מה אתה אומר את זה? אתה מדבר כאילו שאתה קורא את העיתונים. אני חושב חוות הדעת האלה קיבלו כותרות גדולות. קודם כל אני קורא את דה מרקר, ואני מזהה שלדה מרקר יש קו. זה לא אומר שזה פסול, אבל יש קו לעיתון. הקו שלנו שצריך להיות ניהול תקין, ושצריכה להיות תמיכה ברגולטור, אני חושב שצריך להבין מי זה מי פה. יש פה מצד אחד דירקטוריון של בנק הפועלים, ויש פה בעלת שליטה, ויש פה יושב ראש דירקטוריון, והם מייצגים את מי שהם מייצגים. ומצד שני יש רגולטור, שזה בנק ישראל, שהוא מייצג את האינטרס הציבורי. ואני חושב שלא מתקבל על הדעת שאנחנו רואים בתקשורת התגייסות נגד הרגולטור שמייצג את האינטרס הציבורי ובעד בעלי הון ובעלי כוח במשק. זה נראה לי הדבר יותר מדאיג שעליו דני דנקנר לא מדבר. הוא גם לא מדבר על זה, הוא גם לא מדבר על זה שאת הטענות
שלו, שהוא טוען שם בכנס, הוא לא, אף פעם הוא לא טען אצלנו, לא אחרי פרסום ראשון, ולא אחרי פרסום שני, ולא אחרי פרסום שלישי. אלא מה הוא עשה? מה הוא עשה? אני אגיד לך מה הוא עשה. במשך חודשים ארוכים, עוד הרבה לפני שבנק ישראל התחיל לפעול בעניין, בנק הפועלים החרים את הארץ בפרסום. זאת אומרת, יש... אבל יעל אילון, רגע, יש דרך לנהל דיאלוג. יעל אילון, רגע, תרשה לי להשחיל גם שאלה. עיתונות חופשית, חופש עיתונות הוא דבר חשוב. אבל אם אני יכול לפגוע בו על ידי זה שאני אחליט, המרקר מספיק חשוב כדי שאני אדבר עליו בכנס, אבל הוא כנראה לא מספיק חשוב כדי שהקוראים שלו יראו את המודעות של בנק. עכשיו, הזכירה יעל אילון, יעל, את הזכרת קודם שבבנק ישראל, או בבנק הפועלים, טוענים שזה קשור לבקשת אשראי שדה מרקר הארץ ביקש? נכון, מה ששרי אריסון בשבוע שעבר טענה זה שבנק ישראל ביקש מבנק הפועלים וגם קיבל את פרוטוקולים ישיבות ועדות האשראי של בנק הפועלים שנגעו לשני כלי תקשורת, לא נקבע בשמם, אבל היה ברור שהכוונה היא מעריב והארץ. בטענה שבנק ישראל רוצה לבדוק באמת את תקינות הפעילות של הבנק. האם ביקשתם הלוואה עמוס שוקן מבנק הפועלים ולא נעניתם? אני לא רוצה להתעסק בצד של היחסים הבנקאיים שלנו עם בנק הפועלים. אבל זה רלוונטי. דקה, תן לי להגיד לך משהו. בנק הפועלים... לא, אבל אני נורא רוצה תשובה על השאלה הזאת. אני אקבל תשובה. בנק הפועלים העמיד, אני חושב שזה היה בפברואר או במרץ, אשראי נוסף של 50 מיליון שקל למעריב. עכשיו, כעבור פרק זמן מסוים, מעריב פרסם את הדוח הכספי השנתי שלו. הדוח הזה הראה על הפסד של 130 מיליון שקל בשנת 2008, שבמעריב... זה לא כל כך רלוונטי לעניין. זה מאוד רלוונטי. אם אתה תקשיב, אם אתה לא רוצה להקשיב... לא, אני בהחלט רוצה להקשיב, אני לא יכול לפרוס את כל ההיסטוריה. אני שאלתי... שום היסטוריה, חכה דקה. אני שאלתי אם אתם ביקשתם הלוואה ולא קיבלתם. אני אענה לך על זה, אבל תהיה סבלני. אחרי שמעריב פרסם את הדוח הכספי שלו, שהיה די מזעזע מבחינת תוצאות, כתב יורם גביזון, עיתונאי, אנליסט במרקר, ניתוח של הדוח של מעריב כפי שהוא פורסם על ידי הבורסה. והעלה את השאלה האם יש סיכוי שבנק הפועלים שהעמיד את ההלוואה הזאת רק חודש או חודשיים קודם יוכל אי פעם לראות שמעריב יצדיק את ההלוואה שהוא קיבל, והעלה את השאלה הזאת בצורה רצינית. ואני אענה שוב בפעם השלישית את השאלה מאוד פשוטה. זה היה ביום מסוים בבוקר. אבל אני נורא רוצה תשובה על השאלה כי היא רלוונטית. אנחנו מגיעים בתשובה. אוקיי. הפרסום הזה במרקר היה ב2 באפריל בבוקר. ב2 באפריל בערב הופיעה כותרת בעמוד הראשון של גלובס. בנק הפועלים לחץ, שוקן נאלץ להחזיר חובות. ושם סיפרו... אבל אני לא... ההיסטוריה של הפרסומים פחות... לא ביקשנו הלוואה, אלא שם סיפרו לא שביקשנו הלוואה, אלא שבנק הפועלים לחץ עלינו להקטין את האשראי של הארץ. תאמין לי שזה לא כל כך חשוב מה פרסמו. חשוב לדעת אם הארץ ביקש הלוואה מבנק הפועלים ולא נענה, ואם הוא ביקש הלוואה מבנק הפועלים ולא נענה, למה הוא לא כותב את זה למען הגילוי הנאות כשהוא תוקף את בנק הפועלים? שאל את בנק הפועלים. אנחנו לא נותנים אינפורמציה על היחסים העסקיים שלנו, וגם, תשמע, אנחנו לא נותנים, אתה יכול להגיד, יש מפרסם גדול, בוא תוציא, תן לי גילוי נאות, מי מפרסם, מי לא מפרסם, כמה משלם, כמה לא משלם, אני יודע למה אתה כותב. בוא, אנחנו לא אומרים למי אנחנו חייבים, מי חייב לנו, כמה אנחנו... כן, אבל אם אתה יודע, ביקשתם מאות מיליוני שקלים ולא נעניתם, ואחר כך אתם גם תוקפים את הבנק, אז כדאי שנדע את זה. לא, אגב, לא שאנחנו חושדים, או שיש מי שיחשוד שהעיתונאים של דה מרקר הם עיתונאים בלתי הגונים, והמון אומר להם מה לכתוב, אבל לפחות שנדע. כי אתה רוצה להתחיל את הכל מהרגע, ואני מסביר לך שהתפרסמה ידיעה שבאותו יום שהתפרסם הסיפור הזה במרקר, התפרסמה בערב שלו ידיעה בגלובס, שהמקור שלה, עכשיו אני אגיד לך, הידיעה הזאת הייתה די נכונה. אוקיי. היא הייתה די נכונה. אנחנו לא יכולים להקדיש. שם לא היה כתוב שביקשנו כסף, אלא שהם ביקשו כסף מאיתנו וגם קיבלו. הבנתי.